שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בסרטון אתנחת היומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוצנו. והיום אנחנו נמשיך לאחל לכוחותינו הצלחה ובכל מעשה ידם וישובו בשלום, וכמובן תנחומנו מעומק ליבנו למשפחות השכולות. היום אני רוצה לחלוק לכם את הסרטון החדש, סרטון מאוד קצר שיצא לפני אולי שבוע, קצת יותר משבוע, על האופטימוס פריים, אוקיי? זה האופטימוס ג'נריישן 2, זה הרובוט של טסלה, שאני ראיתי אותו בניו יורק, הוא לא דיבר איתי, ניסיתי, אבל לא דיבר, הצטלמנו ביחד, אבל שום דבר, שום תגובה. אני רוצה להראות לכם את ההתפתחות של הרובוט, ואחר כך את האימפליקציה, מה יכול להיות היישום, שמה יכול להגיע הרובוט הזה, ואני חייב להגיד שההתקדמות היא עצומה. אז כמו שאתם רואים, הבמבלבי ב-2022, מי שאוהב את הסדרה של הרובוטריקים, הג'נריישן הראשון ב-2023, כמו שראיתם, וההתפתחות שלו מבחינה מוטורית היא פשוט מדהימה בזמן הקצר מאז שהוא הוצג לפני מספר שנים מועטות. אז הצורה שלו היא כמובן השתנתה מאז הווריאציה הראשונה. הג'נריישן 2 נראה כמו שאתם רואים אותו עכשיו בדצמבר 2023, והתנועה המוטורית שלו בידיים היא מאוד מאוד מרשימה, וכבר אתם יכולים לחשוב מה הוא יכול לעשות עם זה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים את ההליכה פה, הוא נראה כמו איזה אחד שעשה במכנסה עם ההליכה הזאת, וזו הליכה שהיא בספיד של 30% יותר ממה שאתם רואים, כלומר הוא הולך מאוד מאוד לאט בשלב הזה. הוא 10 קילוגרם שוקל פחות ממה שהוא היה בהתחלה, יש לו בערך נדמה לי 1.70 מטר גובה, והיכולת שלו לשאת, להוזיז דברים, וכמו שתכף תראו גם לטפל בדברים מאוד מאוד עדינים כמו ביצה, פשוט מרשימה. עכשיו הוא עובד על הטכנולוגיה של ה-FSD כמו שיש ברכבי טסלה של האוטופיילט, וזה אומר שאפשר גם לשדרג אותו, אוקיי? זה אומר שאפשר גם לשדרג אותו, והוא יכול להיות טוב יותר עם הזמן, וכמובן שטסלה אוהבת לעשות לנו את הגימיק הזה בסוף הסרטון, שהם רוקדים ביחד שני הרובוטים הנחמדים שלנו. עכשיו, קודם כל, זה בסך הכל שנתיים מאז שהוא הוצג. הוא לא עשה שום דבר. פעם האחרונה שראינו אותו, פשוט צריכים לסט אותו, והוא פשוט נופף לשלום. עכשיו כבר לא, כמו שאומרים, הוא יכול ללכת, הוא יכול להזיז דברים. בוא ניתן לו 5 שנים מהיום. 5 שנים מהיום, וכמו שאמרתי, אפשרויות של שדרוג כל הזמן. כמו ברכבי טסלה, התכונת תוכנה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. מה זה אומר? כלומר, שיש לך מוצר, שאתה קונה אותו, כמו רכב טסלה, שהוא נהיה טוב יותר עם הזמן, ומתפתח עם הזמן. אוקיי, זה דבר אחד. עכשיו, לפי מה שאני קראתי, אף אחד לא יודע כמה היה המחיר, אבל בוא נסתם נגיד מחיר, $100,000, אוקיי? $100,000 בשנה. מה יכול להיות האימפליקציה של הדבר הזה שנקרא האופטימוס פריים? אז אם נניח שהוא יעלה $100,000, השקעה חד פעמית, אתם יכולים לתאר לעצמכם את השימוש בו, למשל, מפעלים, הובלות, ניקיונות, נסיעות, בתי סקנים, טיפולים, קניות, דברים שהם של היום יום, שיכולים לעזור בעיקר לאנשים, יכול לעזור בכל דבר, בעיקר לאנשים עם בעלי מוגבלויות. אתן לכם דוגמה, אני מעסיק 50 עובדים, אוקיי? כל הזמן מישהו תמיד לא מופיע. חברת הניקיונות שלי, ששוחטת אותי במחירים, והם רק עולים כל הזמן. עכשיו, אתה לא מחפש לפטר אנשים, אתה מחפש למה שנקרא אינהנס, לשדרג. אז ניקיונות ביום-יום, בערב, להוזיז דברים, לקפל כיסאות, אמין, אני בשמחה, ירחוש רובוטריק אחד לפחות, האופטימום פרייס הזה לפחות, לפחות אחד ב-$100,000, והוא יחזיר את ההשקעה שלו בתוך שנה. בתוך שנה, הוא לא צריך חופשות מחלה, הוא לא צריך שעות עבודה, הוא יכול לעבוד, אתה פשוט צריך לטעון אותו בערב, והוא עובד לך כל היום, לא שום בעיה, לא שום גלה, ולא מתלונן ולא מבלבל במוח. Okay, עכשיו, אני לא בא להגיד שצריך לייתר את הבני אדם, ממש ולא, זה לא הולך להיות. אבל מה שזה כן הולך להיות, זה לייתר את העבודות
הפסיזיפיות והמשעממות, למשל כמו שאלה שמתגנים צ'יפס כל היום במקדונלד או משהו, או כל מיני דברים שבני אדם פשוט זה, בני אדם שונאים לעשות, כל הזמן התחלופה היא כל כך גדולה שאתה לא יכול למצוא בן אדם, אתה לא יכול לצפות בן אדם להיות עובד בפאסט פוד כל החיים שלו, אז אתה יכול למצוא לך בדברים הבסיסיים המשעממים, מה שנקרא באנגלית רידנדנט, שחוזרים על עצמם כל הזמן, את הרובוט כזה שעשה את הדברים האלה. הסקנים, חולים, בתי חולים, אנחנו רואים עכשיו למשל במלחמה בישראל שאין ידיים עובדות כי כולם במילואים, כתיף, נסיעה, אמין, אתם יכולים רק לחשוב איזה דברים זה יכול לעשות ולייתר את הצורך בלהביא פועלים זרים והגירה בלתי חוקית וכל מיני דברים שביטחון המדינה. אתה יכול לייתר את זה ולעשות את זה הרבה יותר בטוח במה שנקרא יומנויד, רובוט שעובד לפי צרכים. עכשיו, כמו שאני בטוח שאם לא חשבתם על זה, אתם תחשבו על זה עכשיו, כמובן AI, בינה מלאכותית, זה יכול לצאת משליטה. אם הממשלות לא יעשו משהו בנושא בקרוב מאוד, זה יהיה פשוט אסון טבע. כלומר, ואילן מאסק מדבר על זה כבר המון שנים, הרגולציה חייבת להיות בקרוב, זה כבר אולי כמעט מאוחר מדי, אבל זה חייב להיות ממש ממש בקרוב. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי הסרטון הזה, אם אני עדיין מעסיק של מישהו בעוד כמה שנים, מה שלא נראה לי, אז זה דבר מצוין, אולי אנשים יחשו את זה. עכשיו, דבר אחרון, האימפליקציה של הרווח לטסלה, תחשבו 100,000 דולר ליחידה, אם טסלה נמכור 100 מיליון כאלה, זה כמעט 10 טריליון דולר. אוקיי? אז ההשלכות הן עצומות, אבל זה נושא אחר לגמרי. תודה שצפיתם, וניפגש בסרטון הבא.